נגיד, יש לך אהבה, ונגיד, כואב לך הגוף למען האהבה שלך, אפילו אתה חווה את הכאב כדבר כיף. אתה אומר, אתה כאילו חווה את זה כסוג של ביטוי של אהבה. אתה מבין מה אני מתכוון? אני חושבת שאולי אני רוצה להגיד משהו אחר. לא, לא. אוקיי. אני התחסתי לנקודה שלה. לא, אם את חושבת שיש שאלה אחרת, תשאלי אותה. לא משנה. לא, אני חושבת שהבנתי ממנו שהוא רוצה לשאול משהו אחר. אפשר לנסות להגיד מה. אם את חושבת שיש שאלה אחרת, אז תשאלי אותה. לא, אני רוצה להגיד מה שהבנתי ממנו, כי אולי... אוקיי. אני חושבת שהוא שאל אם בעצם לאוכל יש יכולת השפעה לתודעה. אז הסברנו. גם אם כן וגם אם לא, זה לא עוזר לנו בשום דבר, כי גם אם תזדהי רק עם התודעה שלך, זה עדיין לא פתר שום בעיה. זה לא הבנת את הבסיס הזה? לא. אם עכשיו אין לך גוף, יש רק תודעה, מה, המצב מושלם? אפילו יותר גרוע. אפילו המצב יותר יפה, למה יותר גרוע? אם יש לך גוף, עוד הגוף מסיח לדעתך. נגיד שבן אדם מדוכא שהוא לא יודע על המשמעות החיים, למה הוא לא חווה את, את הדיכאון הגדול? כי עוד הגוף מעסיק אותו, לך תאכל, לך תשתה, כואב לי, אכלו לי, שתו לי. אבל אם אתה תהיה בריא, אתה יכול להיות בדיכאון עוד יותר גדול מזה שאתה לא יודע מה משמעות החיים. כי עכשיו הגוף לא מפריע לך יותר, זהו. לא בריאות, אלא תודה. כולכם יודעים את זה שהרבה פעמים כשהגוף בריא, אז פתאום הרקנות הפנימית הנפשית עולה גודלת. יש כסף כאילו, ממש, ארגזים של כסף. נכון. כאילו בהוליווד, ומה יש לנו את החיים כביכול. אז הרקנות עוד יותר גודלת. אז עוד פתאום לוקחים סמים ואלכוהול, ועושים כל מיני דברים מטורפים. אתה אומר, מה? למה אתה עושה את זה בכלל? אליעד, לא אם אוכל משפיע על הבריאות. רגע, אני קודם כל רציתי להגיד שלפעמים כשהגוף בריא, אז הנפש עוד יותר סובלת, כי הגוף עוד עושה לך הסחת הדעת. תראה, נגיד שבן אדם כואב לו הגוף, הרבה פעמים הוא הולך לעבוד והוא לא מרגיש את הכאבים של הגוף. זאת אומרת, הרכוש מסיח את דעתו מהגוף. אבל לפעמים כשהגוף שלך, כשהנפש כואבת, מי מסיח את דעתו? הגוף והרכוש. נגיד שבן אדם בדיכאון וכואב לו הרגל, אז הוא בכלל, אז הוא הולך לעבוד ועוד יותר שוקע בזה. זאת אומרת שלפעמים אין לך בעיות עבודה ואין לך בעיות בריאות, אז אתה בדיכאון עוד יותר גדול מהבעיות הנפשיות. זה קודם כל כעובדה, לציין עובדה. עכשיו תמשיך יעד. כי רמת הקשב של הבן אדם, שנייה, כי רמת הקשב מתפצלת על, על כל ההיבטים, על הרכוש, גוף, תודעה. עכשיו, אם אין לך שום בעיות בגוף ושום בעיות ברכוש, אז כל רמת הקשב שלך לתודעה. אז אם אתה יודע רע, אז נכון לך יותר. כן, עכשיו מה את אומרת? אני חשבתי אותה, הבנתי אותה נכון לך, את השאלה שלו. לא משנה, מה, תקשיבי, תקשיבי. השאלה היא, תקשיבי, שאת שואלת אותו, מה, תעצור. תעצור. את שואלת אותו אם הבנת השאלה שלו. לא בטוח שהוא הבין את השאלה שלו. שואלת אם את הבנת אותו, את רוצה שהוא יגיד לך, כן, אני הבנתי את השאלה שלי, הבנתי מה הבנת את השאלה שלי, והבנתי שהבנת השאלה שלי. אבל אולי לא עזרתי לו, אולי זה בכלל לא רלוונטי. אבל זה לא משנה, זה לא משנה. את המטרה שלך זה להבין את המציאות. את יש משהו שאת מבינה, משהו שאת לא מבינה, תשאלי. מה זה משנה, הוא הבין, לא הבין, הבנתי זה. יש משהו שלא הבנת, יש משהו שאת רוצה לשאול. אז גם זה הכל. אחרי זה, כן. בקשר לזה? טוב, את הנושא הזה עם הגוף, נפש שלנו? אני רוצה להגיד משהו על עצמי. כשאני במצב של דיכאון או כבדות, קשה לי מאוד להבין. אני יכולה במצב כזה לשמוע, לנסות לשמוע הרצאה שלך, אבל יש לי מסך. אני לא יכולה להבין. אם אני לוקחת בקבוק מים, אין מים, ובאותו זמן שותה ושותה ושותה ושותה, גם אם אני רוצה או לא, מתחיל להיפתח לי פה משהו, אז זה פסיכולוגי. זה פסיכולוגי. זה משהו בדמיון שלי, אני ממש מרגישה את זה. אני ממש מרגישה. אז אני אענה לך תשובה הפוכה, תקשיב. אני אענה לך. מה היא? היא שאלה שהיא, כשהיא בדיכאון, היא חווה שהיא לא מצליחה להתרכז, והיא לא מצליחה להבין שום דבר, והיא אומרת, ואז היא בדיכאון, היא פתאום הולכת אוכלת משהו שאתה משהו. ברור, כן, גם אני. כן, כן. אבל בסדר, למה אתה שואל? כן, גם אתה. למה כזה? ועד יש לך, ועד יש לך את השאלה. משהו פשוט נפתח לי פה. ברמה של הגוף יש אוכל שמשפיע בפירוש. הבנו, רגע, שנייה. רגע, תקשיב, חכה. קודם כל נסביר את השאלה, שלא תחשבו שלא הבנת את השאלה.
היא אומרת כזה דבר, שכשהיא בדיכאון נגיד, אז היא לא מצליחה להתרכז, והיא לא מצליחה זה ולא מצליחה שם, היא נגיד מנסה לשמוע הרצאה והיא לא מצליחה להבין, ואז היא הולכת אוכלת משהו, שותה משהו, ואז יש לו את המצב רוח, ואז היא מבינה. אז אני אתן לכם שתי תשובות, אתן לשתי תשובות. נכון, נכון. כדי לצאת מהביקורת אני צריכה לשמוע כאן, ורק אז אני רוצה לקרוא משהו. כן, כן, השנייה, השנייה. לא, אני מנסה להבין. רגע, רגע, חכו. אני רוצה לפצח את מה שהוא אומר. אבל לוקח תשובה. קודם כל, כמה תשובות. בואי נתחיל כמה תשובות. תשובה ראשונה, יש אנשים פה שיספרו לך שכשהם בדיכאון הם מצליחים להבין אותי טוב יותר. ואם הוא בדיכאון רעב, הוא מבין אותי עוד יותר טוב. כן, כי אז הגוף לא מפריע, כי אז הגוף כזה אתה יותר ממוקד, נכון? כזה אתה יותר מצליח לבודד בדיוק את התחושה הפנימית. כי אם אתה שבע, אז הגוף כאילו מדחיק ממך את התחושה הפנימית שלך. אבל אם אתה רעב, אז יש לך כאילו יותר מיקוד בזה. עכשיו, נתתי את זה, עכשיו אני רוצה להגיד משהו. עכשיו, את נגיד מזדהה עם הגוף. חלקית, בסדר? ולכן, אם אין לך מצב רוח, אז את הולכת ומקבלת את המצב רוח באמצעות הגוף, ואז יש לך את המצב רוח להבין אותי. יש לך יותר ערנות. נגיד שאת עכשיו רוצה לשמוע הרצאה, ואת לא מבינה, את לא מבינה את זה, כי את בדיכאון. אז מה את עושה? את הולכת ומוצאה את עצמך בדיכאון באמצעות ההזדהות שלך עם הגוף, ואז אחר כך כשצאת מהדיכאון, אז אתה יותר ערני לשמוע מה דיברו איתך. נכון? אבל... לא? אני חושב שיותר... רגע, תעצור, שנייה, את, כן. לא, זה לא בעניין של הזדהות עם הגוף, ולא, לא. אם את לא מזדהה עם הגוף, מה זה משנה אם שדית או לא שדית? כי גם כשאני במצבים של חוסר מצב רוח, כן, יש לי את המצבים האלה, שדווקא במצבים האלה אני כן מבינה יותר. יכולה לכתוב יותר ולהיכנס פנימה יותר. אבל אני מנסה להבין מה הקשר בין העניין שכשאני שותה, אני מרגישה שמשהו... אני יותר ערה. אני יותר ערה, אני יותר מכילה. אני פחות יבשה, פחות מיובשת. אני רוצה עכשיו... אבל אתה אומר לי שזה שאני מזדהה עם הגוף. וזה לא כל כך נראה לי, כי באמת שאני לא... יש אנשים שעושים צור. אני מנסה להכיר את עצמי. אני רוצה לענות לכם עכשיו תשובה הפוכה. מה שהיא לא יודעת, אני רגע רוצה לענות תשובה הפוכה. הפוכה עכשיו הפוך הכל. כן. היא חושבת שצריך להביא משהו מוגדר. ואז היא אומרת, תראה, כשאני צמאה מעולפת, אני לא יכולה להתרכז להביא משהו מוגדר. וכשאני שותה, אז אני יותר ערנית, ואז אני מצליחה להבין אותך. אבל בעיניי, אני יכול להגיד לך שזה אולי בדיוק הפוך. כי כשאת מעולפת או זה, אז את יותר קרובה להבין אותי, כי את פחות מוגדרת. כאילו, בעיניי, כשבן אדם בדיכאון והוא לא מצליח לשמוע הרצאה, יכול להיות שהוא המוח של... הוא יותר מבין אותי. כי הוא יותר נכנס פנימה. למה אתה בדיכאון? כי אתה יותר פנימה. וכשאתה שותה, אתה בכלל בורח החוצה. עכשיו נדמה לך שאתה מבין אותי יותר טוב. ובכלל הפוך. היא לא דיברה על להבין, היא דיברה על הדיכאון. היא יודעה למה שהיא שותה, כאילו אז היא זה, סך הכל זה התנאיה, היא הייתה יכולה לתת אלף וחדרים, או לאכול. לא, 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 כי היא מצמיעה. היא שתתה את זה. לא, אבל היא מצמיעה. כאילו דבר שאתה שותה, אז האנרגיה בגוף היא עוד פעם יש מערכות שפועלות. אז זה מחלק את האנרגיה. זה סך הכל התנאיה, היא הייתה יכולה גם לעשות ככה. זה? אני רוצה להסביר עוד פעם את מה שהסברתי, מי שיבין יבין, ומי שלא יבין, יבין את זה בהמשך. אני מסביר עוד פעם. כשבן אדם נמצא בדיכאון, הרבה פעמים הוא אומר, תראה, אני בדיכאון, אני לא יכול עכשיו לשמוע איזה הרצאה, אני לא יכול לקרוא ספר. אז לפעמים הוא הולך לאכול כדי לצאת מהדיכאון. אבל הרבה פעמים זה הפוך. כי כשאתה בדיכאון, בעיניי, כי כשאתה בדיכאון, אתה הרבה פעמים מתפתח רוחנית, מזה שאתה שוכב במיטה בדיכאון שבוע, בלי לעשות שום דבר, אתה בתוכך מתרחשים תהליכים בתת מודע שלך שמקדמים אותך הרבה יותר מאשר אם היית יושב על חף הים וקורא ספר. לדוגמה. כמו לדוגמה, התחברות למה שקורה בתוכך, שלא קורה בתוך הספר והעולם החיצוני. כשאתה בדיכאון, זה בעצם, למה בן אדם בדיכאון שוכב במיטה? הוא כאילו כל כולו נובר פנימה והוא לא מוצא שם שום דבר. הוא לא מוצא להתקדם. אבל הרבה פעמים זה הרבה יותר התקדמות מאשר אם עכשיו היית יושב וקורא ספר. הדיכאון הזה הוא לא רע. זה לא שכשאתה בדיכאון אתה לא מתקדם. כשאתה בדיכאון אתה מתקדם עוד יותר. עכשיו, ואם אתה נגיד סמה ואתה לא מצליח להתרכז, הרבה פעמים אם אתה אז מצליח לחשוב על משהו, זה שווה ערך פי אלף מאשר אם אתה רגוע ואתה... דוגמה, נגיד אם אתה עכשיו שותה, אתה לא צמא ואתה חושב על משהו, הרבה פעמים זה פחות ערך מאשר אם היית צמא זה וחושב על אותו דבר. זאת אומרת, כי העוצמה יותר חזקה. אם אתה רעב וצמא, יש אפילו ביהדות משפט שאומר שהתורה נקנית למי שלומד אותה מתוך איסורים. שאם קשה לך ואתה לומד,
אז אתה יותר כאילו חווה את זה. זאת אומרת, אם את, אם עצמה, ואת בכל זאת מתעקשת להבין, העוצמה של ההבנה היא הרבה יותר מזוכחת מאשר אם, כן, חכמתי, אכלתי, שתיתי. ואם אתה בדיכאון ואתה מנסה להבין, העוצמה של זה חזקה פי אלף מאשר אם אתה כולך שמח ומנסה להבין. גם הקונטרסט של ההבנה, זה כאילו מודיע. ואם אתה שמח, כי זה יותר אמיתי, כי למה בן אדם בדיכאון? כי הוא יותר אמיתי עם עצמו, כי הוא כאילו יותר פנימה. ואם אתה בדיכאון שלך, שאתה בתוך הרע אתה מבין, זה הרבה יותר אמיתי, כי יש מלא אנשים שהם מבינים כשטוב להם, אבל אז פתאום הם נופלים לדיכאון. המטרה הסופית של מה שאני מסביר פה, זה שבשיא הדיכאון שלך, אתה תהיה בשיא הדיכאון, זאת אומרת שגם אם יהיה לך הכי רע בעולם מבחינה פיזית, פלוס הכי רע בעולם מבחינה נפשית, בשניהם אתה תהיה מרוכז ותזכור את האחד. כאילו תדמיין הכי רע פיזית, הכי רע נפשית, ושהעוצמה הפנימית שלך תהיה כל כך חזקה, שיותר חזקה מכל הרע הפיזי ומכל הרע הנפשי. לכן, כשהיא בדיכאון, אז הרבה פעמים, אם היא הולכת ושוטה ויוצאת מהדיכאון ואז לומדת, אז הרבה פעמים זה גם פחות אפקטיבי. הרבה פעמים. אתה מבין? לכן יש, נגיד, בן אדם הרבה פעמים אומר, אני בדיכאון, אני לא רוצה לבוא לפה, אני לא יכול להתרכז. אז קודם כל, זה לא בהכרח רע. אם אתה בדיכאון, אתה רוצה לשבת הבית. הרבה פעמים הדיכאון שלך הוא דבר גדול. הוא בעצם, בתוכך מתרחשים תהליכים של התבוננות פנימית שאתה לא מסוגל להגדיר אותם, אבל הם באמת מקדמים אותך. אבל דבר נוסף, אם אתה מתוך הדיכאון אתה מנסה להבין, כי המטרה הסופית, זה שבשיא הרע הפיזי ובשיא הרע הנפשי, בשניהם אתה תהיה בפוקוס של 100% ריכוז של הכל אחד. את הנושא הזה הבנו? ובאמת ויהיה את המציאות כמו שהיא. מה זה אומר 100% ריכוז של הכל אחד? זה אומר שלא משנה מה קורה לך פיזית, ולא משנה מה קורה לך נפשית, בחוויה שלך את באחדות. תחשבי שהגוף שלך מביאים אותו לקצה הסיבולת שלו הפיזית, והנפש שלך סובלת 99.9, ובו זמנית בחוויה שלך את באחדות. כי את לא יודעת אפילו מה קורה בכלל.